קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, אשר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, קטן ושתיים, יום שלישי בשבוע, שעה 2:03. תראו, לפני שנתחיל אני חייב לשתף אתכם במשהו שמאוד ריגש אותי אתמול בסיום התוכנית. יצאתי מפה מאולפנים, יצאתי למסדרונות הרדיו וחיכתה לי בחוץ אישה בשם רינה שטח, שמסתבר שזו אחותו של אשר אלמני. היא הגיעה לפה לאולפנים אחרי שהיא חיפשה אותי בעקבות כמה תוכניות שהיא שמעה שאנחנו עושים פה ברדיו. שהיא שמעה אותי כמובן מדבר על אשר ומספר איך אני גדלתי תחתיו במחלקת נוער, איך אני חיבתי אותו ואהבתי אותו והרצתי אותו כל הקריירה שלי, והיא הגיעה לפה אתמול להעניק לי ספר שכתבו לזכרו של אשר, והיא כתבה לי כמה מילים מאוד מרגשות שהיא נתנה לי את הספר הזה, ותוך כדי השיחה בינינו היא עמדה מולי מאוד בעיניים ואני הייתי מאוד בעיניים, וסיפרתי על לא מעט חוויות ולא מעט דברים שאני עברתי לאורך הקריירה שלי, גם שהייתי ילד צעיר במועדון וגם אחר כך שגדלתי בכל פעם שהייתי פוגש את אשר, עד כמה שאהבתי לראות אותו ולשמוע אותו ולדבר איתו ולהתייעץ איתו. והיא כתבה לי על הספר ליאני והקר, תודה על שידורך ברדיו חיפה, הודות יקירנו, דבריך ריגשו אותנו מאוד וניכר שיצאו מעומק לבך בשם משפחת אלמני. אז חשוב לי להגיד קודם כל לרינה שעד זו שהרגשת אותי אתמול מאוד, ואני רוצה שתדעי דבר אחד, הרבה מזה שהפכתי להיות שחקן במכבי חיפה ולהגשים את החלום שלי בתור ילד, זה היה לי את המזל לפגוש את אשר, והרבה לזכותו שהפכתי והגשמתי את החלום שלי. אז תודה רבה לך על אתמול, את ריגשת אותי מאוד מאוד מאוד, ואני זה שבסופו של דבר הלכתי הביתה עם דמעות בעיניים, וישבתי אתמול בערב עם הבן שלי רום, והראיתי לו את הספר, והסברתי לו מי זה אשר, והסברתי לו מי האיש שבזכותו, הרבה בזכותו, הפכתי להיות שחקן במכבי חיפה. אז רינה, תודה רבה לך. חברים, מכבי חיפה יוצאת למשחק סופר קשה הערב נגד סכנין בדוחה. אני רוצה להגיד צהריים טובים לדורון בן דור, וואן וחבר הפאנל. אלן דורון. אלן, אני. צהריים טובים. שחר גרינברג, סוכן השחקנים. אלן שחר. צהריים טובים. שחר, תגיד, נראה לי שביומיים האחרונים קיבלת את הכי הרבה טלפונים שקיבלת מהיום שאתה מתעסק עם שחקנים בכדורגל הישראלי. כן, חבר שלי יועד הפועל חיפה, כן. שלא כל כך מדבר איתי בימים האחרונים, רק ב-SNS, אם הוא קצת כועס, כן. אז הוא אומר לי שהמעבר הזה של מקסים זכה לעד תקשורתי כזה גדול, כאילו שמסי עובר לריאל מדריד. אז זה לא מסי, ואנחנו לא בריאל מדריד, אבל כן, הייתי מוצף, תגיד, והיה באמת... בוא תעשה לנו סדר ותסביר לי בדיוק איפה הדברים עומדים. מכבי חיפה בעצם ממשה את סעיף השחרור שיש למקסים. הם מתנהלים במישור שלהם מול הפועל חיפה, אני לא צד לזה, אז ככה שאני לא יכול לשתק באינפורמציה שאני לא בקיא בה. אבל אני מעריך שמבחינת המועדונים הסיפור די גמור. עכשיו, אני קראתי שהם רוצים שחקנים וכו', באמת שאני לא צד בזה, לא יכול לעזור לך, אולי דורון יודע יותר טוב ממני. לגבי מקסים עצמו, בימים הקרובים... אבל העסקה לא קשורה בין זה ששחקנים צריכים לעבור לבין מה שקורה עם מקסים. זה דברים נפרדים. לא חושב שיש קשר. אוקיי. ואנחנו צפויים להיפגש עם קברניטי המועדון בימים הקרובים, עוזי ינקלה, אסף, ולסגור את הסבותים. אז על מה הכעס הגדול של הפועל חיפה? על מה יש להם לכעוס? מכבי חיפה מתנהלת בסופו של דבר כמו שהיא צריכה, על מה כל הרעש פה? אני חושב קודם כל שמכבי חיפה, הערה שנייה לפני שדורון מסביר, מכבי חיפה התנהלה באופן הכי אגון שאני ראיתי. מכבי חיפה היא הייתה זו שחיכתה ועקבה והמתינה עד שיואב קאט יגיע לארץ, בכדי שיאנקלה יעשה לו טלפון וידבר איתו, ואני חושב שהייתה בלהם שיחה סופר ג'נטלמנית וחיובית. יאנקלה הלך בצורה הכי ג'נטלמנית ולפי הספר, דורון, אז מה הסיפור פה? אז בואו נעשה סדר בדברים. שורה התחתונה, מקסים פלקוצ'נקו הוא שחקן מכבי חיפה. זה נתחיל מזה. זה היה ברור לכולם שבסופו של דבר. זה היה ברור שברור לכולם, אבל אתה יודע, עד אתמול היו כאלה שאמרו, בעלי עסקים, יבוא, יקחו, חבר'ה. בואו, כבר לפני יומיים רמזנו ואמרנו שפה נגמר הסיבוב. ברגע שהיה לו את האופציה של 420 אלף. אגב, אני כותב לך שיואב היה פה בשידור, אמר לי בפירוש, קטן, אני טעיתי עם הסעיף הזה.
וזה היה ברור שברגע שיש את הסעיף הזה הוא יעבור למכבי חיפה, אז על מה הכעס? נכון, אבל על מה הכעס? מכבי חיפה מבחינתה רוצה גם תחליף. נכון שזה לא תלוי בה. לא מכבי חיפה, הפועל חיפה מחפשת תחליף. סליחה, הפועל חיפה מבחינתה רוצה תחליף. היא רוצה מאוד את שלומי אזולאי. היא טוענת ששלומי אזולאי, שמסיים חוזה, ועדיין לא קיבל הצעה להמשיך במכבי חיפה עונה נוספת, יכול להיות... אבל זה בעיה של הפועל חיפה, יכולה להכתיב למכבי חיפה מה לעשות, מה הקשר בין מקסים לשלומי אזולאי? היא לא יכולה להכתיב, אבל היא אומרת, בואו, ננסה להביא את שלומי אזולאי, מכבי חיפה מבחינתה אומרת לא. מיתר מכך, הפועל חיפה דורשת לקבל את מלוא הסכום 420 אלף יורו, ולא רוצה את הקיזוז של ה-50 אלף יורו. השאלה רוצה או לא רוצה, היא יכולה בכלל להיות פה סי בעניין. תשמע, שאלה פה עד כמה זה שחר מבין ביותר בעריכת דין, עד כמה יכולה להיות סי בעניין? שחר, הפועל חיפה יכולה להתעקש על הסעיף הזה? יכולה. אני חושב שאם הסעיף הזה מופיע, אז אנחנו עומדים על 420 אלף יורו. עכשיו, אני לא יודע מה יש בין מכבי חיפה להפועל חיפה, בעניין של הזיכוי, כיזוז, או איך שלא תקראו לזה, כי שוב, לא הייתי צד לזה, אז אני לא יכול להגיד. לא, 50 אלף אירו, שחר. אם יש מסמך חתום בין הקבוצות, שבפעם הבאה שתהיה עסקה, מכבי חיפה רשאית לקזז מהעסקה סכום של X, אז יש מסמך כזה, צריכים לכבד אותו. אני חושב, דרך אגב, מהיכרותי את הנפשות הפועלות, שאם יואב ידבר עם ינקלה ישירות, כן, הבנתי שהשיחה הראשונית הייתה שיחה ממש ממש חיובית וטובה. ואתמול כבר אסף בנדוב דיבר עם קאץ, ופה בעצם הודיע לו שימוש. אני מעריך שהדברים ייפטרו בצורה הזאת שכולם יהיו מרוצים. דורון, אז הכל בסדר. סתם אנחנו פה עושים קצת רע שיש בלגן. לא, לא סתם. הפועל חיפה זכותה לכעוס. זכותה... על מה היא צריכה לכעוס על מכבי חיפה? שהיא לא רוצה את שלומי אזולאי? זה לא כתוב בשום מקום. בוא נהיה... דורון, אני לא קונה את הקאץ של הפועל חיפה. בסדר. בחיינות. בחיינים לפי דעתי. מה הם רוצים? למה מכבי חיפה צריכה לתת את שלומי אזולאי? או לא יודע מה. אני אסביר לך. הפועל חיפה... כן, רק לא. לפי הפועל חיפה, לא, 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 אני אומר לך לא, הוא לא רוצה לעבור. אוקיי, אם הוא לא רוצה, אז מה הוא רוצה? אם ממשו לו את האופציה... הוא לא רוצה ללכת, הוא רוצה ללכת למקום אחר. הוא לא רוצה ללכת. הוא רוצה למקום אחר, בבקשה, שילך למקום אחר. כן. תגיד, אבל למה? דורון, תגיד, אתה מדבר כאילו אתה איש הפועל חיפה, על מה אתה כועס בדיוק? לא, אני מדבר, בוא תירגע, אתה לא איש הפועל חיפה, אתה יודע, דורון, תעשה את עבודתך, מה קשור? אתה כועס בשביל הפועל חיפה? מה זה קשור? אני אומר, מה אתה כועס על שלומי אזולאי? מה אתה כועס? אני אומר, לא, אני אגיד לך על מה, מכיוון שבאמת כדאי לשמוע את שלומי אזולאי מה הוא אומר, מכיוון שהפועל חיפה טוענים שאם כן מישהו שוחח מטעמם עם נציג של שלומי אזולאי, והוא כן רוצה להגיע לפועל חיפה. אז זה אני לא יודע, אז אתה אומר פה דברים שאני לא מכיר. אני עכשיו, הפועל על מה כן כועסים, ויכול להיות שגם... אז רק שנייה, אתה בוא נעשה סדר, אתה אומר שיש נציג של שלומי אזולאי שדיבר עם הפועל חיפה שאומר שהוא רוצה ללכת לשם. כן, שהוא מוכן, ועל סמך זה הפועל חיפה כועסים. למה מכבי לא מעבירה להם אותו? בוא נעשה עוד סדר בנושא. מבחינת הפועל חיפה, אם אנחנו מסתכלים על השנים האחרונות, 6-7 שנים האחרונות, הם לא מקבלים שחקן אחד ממכבי. דורון, מה זה מקבלים? דורון, על מה אתה מדבר? דורון, אתה היום נהל קבוצה, יבקשו ממך שחקן שהוא טוב, ואתה צריך, אתה תיתן. מי נתן? לא שחקן טוב, בכלל לא מעבירים למכבי. רגע, ורמוט, רגע, ורמוט לא עבר? עזוב את ורמוט. זה היה תלוי פה יותר. דורון, עזוב, בכלל, דורון. אני לא מקבל את הכעס הזה. הפועל זכותה לכעוס, יניב, אני לא רואה בזה פסול. אני רואה בזה בחיינות. מכבי חיפה לא חייבת לכלום. נכון, זה... לא חייבת לשום דבר, אני רואה בזה סתם בחיינות. אתה יודע מה? הם מתוסכלים מזה שמקסים הולך להם ככה בקלות. זה בחיינות. שורה תחתונה, אתה צודק, מכבי לא חייבת כלום. מכבי פועלת לפי הספר. ינקלה פעל פה בשיא הג'נטלמניות שהוא חיכה ליואב וחייק ליואב, הוא יכל להפעיל את הסעיף בכלל בלי לדבר איתו. אין לי טענות למכבי, אני אומר, אני יכול להבין את האכזבה של הפועל, לוקחים להם את השחקן הכי חשוב שלהם במראה, הם רוצים תחליף. אתה יודע מה הם צריכים לעשות? יש רגעים שצריך להסתכל במראה ולהבין איפה טעינו, וזה מה שהם צריכים לעשות, אבל דורון, לפי... כן, אבל אני אומר, אם אני מכבי, כמו שאמרתי, אם אני מכבי, לוקח את פקוצ'קו, אם אני מכבי, ושלומי אזולאי לא בתוכניות שלי לעונה הבאה, וכדאי שמישהו יגיד את זה... קודם כל, אני יכול להגיד לך, אף אחד לא יודע מה התוכניות לעונה. אמרתי, אם הוא לא בתוכניות, ואני חושב שמכבי יודעים אם הוא בתוכניות או לא, לא שמביאים את מקסים, איפה בדיוק שלומי ישחק? יש את נטע ויבוא קשר זר? בוא לא נעשה תוכניות כבר לשנה הבאה, אתה יודע, שום דבר עדיין לא ברור. למה? אנחנו מה, עושים אחד ועוד אחד? לא, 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 עזוב אחד ועוד אחד. עשו הרבה פעמים במכבי חיפה אחד ועוד אחד, ונגמר בסוף 9. שחר, אני חייב לשאול אותך רגע. אבל הפעם יש את מרקו שהוא חושב נכון. אוקיי, רק שנייה, דורון, תכף אנחנו נמשיך. שחר, מה מקסימום? מה איתו? מה הוא אומר? מתי באים לחתימה, מה הוא אומר? שחר, אתה איתי? כן, מקסימום בסדר. אתה יודע, בכדורגל עד שזה לא נסגר סופית עם חותמת של... די כבר, שחר, גריזר, די אם הנסגר סופית. דורון, שנייה, שחר, אתם... דורון, אני חוויתי כדורגל ויש לי קצת ניסיון.
את הדברים האלה. ואני אומר לך, אז נכון שבדרך כלל מכבי חיפה זה משהו שונה מהנוף הרגיש הכדורגל שלה, אבל אני כזה שמאמין שעד שזה לא סגור, סופית, עם חותמת של הרשות לבקרת תקציבים על ההסכם, זה לא סגור. אגב, אני מסכים. דורון, רק שנייה. תן לי פה לנהל קצת העניינים. בכל זאת, אני עובד שעה ביום ואתה עובד 10 שעות. אז תן לי בשעה הזאת להגיד שאני עובד. תגיד לי, שחר, רגע, דורון, תן לבן אדם, תן לו לבוא לידי ביטוי. אני אומר לך, אני עובד שעה ביום, אתה עובד 200 שעות. תן להגיד שאני עושה משהו. חכה רגע. שחר, תגיד. דורון הזה, יש לו הפרעת קשב, ואני אומר לך, לא ראיתי דבר כזה. שחר, ישבת כבר עם ינקלה על התנאים של מקסים, הכל סוכם, או שעדיין לא? דיברנו בגדול, אבל כן, צריך לייצר פגישה אמיתית כדי... מכבי חיפה אמרו לי דבר פשוט, ואני מכבד את זה דרך אגב, אמרו לי, שמע, אין לנו לסגור את העניין מול הפועל חיפה, אחרי שנסגור הכל סופית, אתה תוזמן, כלאחר כבוד, למשרדים ונסגור את הכל. על הכיפה, אני לא חושב שתהיה פה בעיה מול ינקלה בדבר הזה. אגב, דורון, לגבי מה שאמרת, רק שנייה, דורון, לגבי מה שאמרת, שמישהו מטעמו ששלומי דיבר עם הפועל חיפה, לא היה ולא נברא. אוקיי, אז הפועל חיפה, מי שאמר לך שיקר אותך, לא היה ולא נברא. אוקיי, מקבל על הכיפה. שחר, אני... אבל אני אומר לך מה הפועל חיפה אומרים, אני צריך להביא הטענות של שני הצדדים. בסדר, ולגבי... לא, אבל בהתחלה נשמעת קצת כאתה יודע, כועס כזה, כאילו אתה נציג הבעלים. אני חושב ששלומי אזולאי כן צריך להיות בהפועל חיפה. זה הודעתך? הכל אחד ודעה שלו. זה טוב לשני הצדדים. רק שנייה, אני רוצה להתקדם כמובן, עם כל הכבוד למקסים, גם יש משחק הערב, דורון, ויש למרקו כל כך הרבה כאב ראש, נטה לא מסרק, מנג'ק, חולה לא יהיה, יש בעיה בקישור האחורי, איך הוא מתכונן לזה מרקו? ברור, הוא צריך לעשות התאמות, אני לא יודע איך הוא הולך לעשות, כשאני רואה את ההרכב של סכנין, הרכב מצוין הם עולים היום, הרכב מפחיד, אני אומר לך באמת, הוא הולך להיות קשה מאוד, מערך שעונה לגמרי מהמערך שטרק עד עכשיו, ואני רואה שאצל מרקו, לא, כמו שציינת, לא מנג'ק שהוא חולה, כבר מתמוד קצת חלה, היום הבנו כבר סופית. ונטע בחוץ, אתה צריך לדעת מי אתה משחק מאחורה, אז יכול להיות ששלומי ישחק, ויכול להיות, תיאם רנן יכול להיות קשר, אני לא יודע, הוא לא רוצה... תיאם רנן לא יהיה קשר, לדעתי דו סנטוס יהיה קשר אחורי. ואתה צודק, הוא לא יהיה קשר, מכיוון שהוא לא רוצה לפרק גם את ההגנה וגם את הקישור. זה קצת בעייתי, לא יודע מה הוא עושה. הוא צריך לאלתר בקישור האחורי. מה היית עושה? אוקיי, אבל בוא נחשוב מה אנחנו עושים. לדעתי דו סנטוס הולך להיות קשר אחורי. כמו עוד בלם כזה, אבל כקשר אחורי. לבוא ולהרוס ולנסות ולעזור כמה שיותר למכבי חיפה. כמובן להרוס את ההתקפות של סכנין. זה מה שאני יודע. לא יודע, יש פה לא מעט סימני שאלה, בוא נראה מה יהיה. דורון ירדן שואה, אנחנו נראה אותו סוף סוף. כן, לדעתי הוא גם יפתח בהרכב ירדן שואה, אתמול אמנם הוא לא תרגל אותו ב-100%, תרגל הרכב ניסיוני של כמה חלוצים, אבל לדעתי שואה ורוקביצה יפתחו בהרכב, כן. כן, כן, בהחלט. אין סיבה שלא גם. הוא בא בכושר טוב, למה לא לתת לו? גם צריך לתת לבן אדם להתחיל לשחק. אני חייב לשאול אותך, שחר, לגבי החבר'ה שלך, אתה יודע, חפשי, אופרי ארד, שון, ילדים שאתה צמוד אליהם לאורך כל התקופה, גם שהם לא שיחקו, תגיד לי איך הם. בסדר גמור, קיבלנו איתות ממכבי חיפה שבימים הקרובים, שבועות, כי אין פה לחץ של העברות. אז אני מעריך שבימים הקרובים אנחנו ניפגש עם מי שצריך להיפגש, וגם בעניין שלהם אנחנו נצליח לייצר הסכמים חדשים או שדרוגים, או נדאג להם בקיצור, הם בסדר. תראה, באיזשהו מקום, אתה יודע, בכדורגל לפעמים יש רגעים שדברים קורים... בטעות, אתה יודע, לפני חודשיים, שלושה שהיו פה הולנדים, החבר'ה האלה לא כל כך היו בתמונה, ופתאום הם נפכו להיות בורג מרכזי ואולי בסיס לשנים הבאות. אתה מבסוט מהסיפור הזה? כן, קודם כל אני מאמין בילדים האלה. אני שמח שסוף אני. סוף זה בא לידי... זה יפה. אז אני שמח שסוף סוף זה בא לידי ביטוי. נכון שלפני לא כל כך נתנו להם. דרך אגב, זה, אני חושב, מחלה קשה של הכדורגל הישראלי. שמה, לא מאמינים בילדים? לא מאמינים בצעירים, לא מאמינים בילדים. אני יכול להגיד לך ש... גם חבשי, שהיום הוא, אתה יודע, שחקן הרכב מובהק במכבי חיפה ונבחרת, וחלק מסגל נבחרת ישראל, הגיע בתחילת העונה, כן. על דעתו של מו ופרד, כשחקן שאתה יודע, ברמת המבחנים, בוא נראה מה הוא שווה. אתה יודע שמו ופרד היו פה אחת הבדיחות הגדולות שהיו אי פעם במכבי חיפה. אני אומר את אולי בצורה גסה, אבל זוהי דעתי, אז בוא נגיד שאפשר לדלג על הרגע הזה. עברנו אותם, עברנו את זה, אנחנו כבר במקום אחר. דורון. דורון, אלון חרזי, אתה עוד פעם מסתמס, תתרכז איתי. לא, דווקא אני מסכם בכמה, בוא נעשה סדר מילה קטנה לגבי שלומי אזולאי. זה שהפועל חיפה טוענים, ואני חוזר ומדגיש, שאזולאי כן רוצה להגיע אליהם. זה שאזולאי אומר שהוא לא רוצה, זה זכותו ואני מאמין לו.
שאף אחד פה לא ייתן. לא, אז מישהו בהפועל חיפה מספר לך סיפורים. מישהו בהפועל חיפה במקרה הזה כנראה מספר לי סיפורים, נכון? נכון, ואני מבהיר את זה עוד פעם אם צריך להבהיר. חד משמעית נאמר לי ששלומי אזולאי, הם אמרו ששלומי אזולאי כן רוצה להגיע. אני יכול להגיד לך ממקור ראשון, שלומי אזולאי לא חושב. גם אני ממקור ראשון מסתמס איתו, תאמין לי, אני לא פראייר. יופי, אתה יודע, אני אשר עכשיו, בוא, נהיה כנים. גם אני מסתמס איתו, ושלומי אני לא אמרתי, אני לא אמרתי שאני מסתמס איתו, אני לא יודע אם אתה מסתמס. אני לא אמרתי איתו עכשיו. לא, לא אמרתי איתו עכשיו, עם הגורמים סביבו. סבבה, סבבה. אני גם מסתמס, ואנחנו רואים את הכל, אבל אם אתה שואל את דעתי, זה הכי נכון לעשות. בסדר, זו הידך. דורון, אתה עדיין לא מנג'ר. לאט לאט, חכה, אנחנו תחת הטייטל הזה בעוד שנה שנתיים. אם הפועל מכבי חיפה, אני חושב שהוא רוצה ללכת למקום אחר דווקא, אני לא חושב שהוא רוצה... אוקיי, אם הוא רוצה ללכת לביתר שלנו, שילך לביתר שלנו, שילכו. עזוב רגע, דורון, אלון חרזי מונה היום לצ'יף סקאוט, והיא אחראי גם לקשר בין המחלקת נוער לבוגרים, ספר לי קצת על הדבר הזה. כן, אפשר לברך על כך, אנחנו יודעים לא מעט שאלון חרזי עובד עם מרקו בוזר לו, ועבד איתו בנבחרת הצעירה, וזה משהו שהיה רשום על הקיר. אחד משמעית, ואני חושב שזה נכון להחזיר את אלון חרזי, איש מועדון, ובאמת סדרה של אנשי מועדון יש במכבי חיפה, וזה יפה. כן, חרזי חוזר לתפקיד שהוא הכיר אותו בעבר, היו אמנם, אם אני לא טועה, ויט סטויקוביץ' ואת רובן ריוס. אבל מה שאני אוהב מכל מה שקורה, זה שמרקו בונה כוורת סביבו. כוורת של אנשים שהוא מאמין בהם. וזה מרקו בונה את הכוורת שאף אחד לא יצא. מה בטח מרקו, אז מי? מישהו לא יודע, הבנתי, אומרים גרנט בונה. כרגע מרקו פה בשטח, ומרקו עושה את הדברים הנכונים ביותר. אתה יודע מה אני אוהב אצל מרקו דורון ושחר? אתה יודע מה אני אוהב? את השקט שלו. שהוא עובד בשקט, אבל חבר'ה, הוא עובד. הבן אדם עובד. אני אומר לך, יש הרבה שינויים שקורים, ומרקו באמת מבצע אותם. אתה מסכים איתי, דורון? ברור, איזה שאלה. תשמע, מרקו איש חכם. עכשיו יש לו גם כוח באופן טבעי, ברגע שאתה יודע, יש את ההצלחות, אז גם בא לו כוח, ושחר מבין שאם יש לו את הקרדיט, איך אתה נותן לבן אדם קרדיט? אז זה שאתה מדבר איתו, אתה מבין את השאיפות של הרצון שלו. הביא את שואה, הביא את קודשן, קוראים כבר אסטרטגיה אחרת, לא סתם להביא. מרקו יביא גם איזה פליימקר אמיתי. כי מכבי חיפה יכולים להביא את שואה ואת קודשנקו ואת מי שלא יהיה, ואם אין להם פליימקר, איך שאמר לי יורם ביטון, חברי היקר, ואוהד מכבי חיפה שרוף, לא יעזור כלום. זה נכון, צריך פליימקר, שאחד שיזין את החלוצים, ואת כל מי שיש שם, אז נראה את מכבי חיפה פורחת, ואני מקבל את זה, ואני מקווה מאוד שיגיע פליימקר. והתפקידו של חרזי, להביא פליימקר כזה, ויכול להיות גם בלם, ואנחנו יודעים על הבלם הספרדי שהוא רוצה. בוא נראה. אתה יודע מה, הנה, ראית מרמי גרשון, עוד פעם נפצע, דו סנטוס לא בתוכניות, אז אתה צריך בלם כנראה. מה עם רמי, תגיד, כל הזמן נפצע. נכון? זה משהו, זה נראה לך רציני? הבן אדם היה שהגיע לפה 6-7 פציעות אם אני לא טועה. דורון, אני חייב לשאול רגע את שחר שאלה, אביר המויאל פה יושב צמוד אליי ונתן לי את ה... מה זה? את הסטורי של שחר, כתוב פה חפשי, תהיה רגוע, הכל תחת שליטה, ושלחת לו כאלה לבבות וכוכבים ואגרופים, מה קרה? הכל בסדר, הוא יודע. זה משהו ביני לבינו. תחת שליטה? אתה צריך עזרה? אתה יודע שאנחנו שולטים בלא מעט מקומות. אנחנו בסדר. אתה מסודר, אתה אומר. טוב, אם תצטרך עזרה, אנחנו פה. שחר גרינברג, תודה רבה לך, שיהיה בהצלחה. תודה לכם, תודה. דורון בן דור. דורון. נתראה בערב. דורון, אתה יודע שהערב החבר'ה שלך נפגשים איתי בגולאסו. אז תשמור עליהם, תשמור עליהם כמו שצריך, כי בעזרת השם ביום שישי, בלי נדר, יש לנו עוד... אתה יודע שהם פוגשים אותי, הם באים בשישי בהרבה יותר טובים. אני יודע, זה עוד אימון. אנחנו עושים שתיים, אני סומך על האימון שאתה עושה להם. זה כבר אימון שלישי. אתה יודע, מוטי לוקח כדור, עובד כולם, אתן גולים מעקב. אתה יודע כמה חסר לי ביום שישי שעבר. הנה, השישי הזה הוא משחק. זה כיף לך שאתה משחק עם אחד כזה, ולא כיף עוד יותר שאתה משחק איתך. לגמרי, דורון בן דור. אני בטוח. תודה רבה לך, דורון. יאללה, ובהצלחה באמת היום למכבי במשחק. מאוד חשוב, כי דרסיליה עומד שם ביציע, והשחקנים שם בסכנין, יהיה להם דרייב לנסות להפקיע. דורון, תודה רבה. ואסור לשכוח שזו הכנסה גם טובה. דורון, תודה שאני כל פעם אומר לך תודה רבה, תודה רבה, ואתה ממשיך לדבר. אינה, אתה יודע, אתה אגדה, אני לא ראיתי דבר כזה, אני אפרד ממך כבר 6 פעמים, ואתה ממשיך לדבר. מה זה? דורון, רגע, יש לך עוד משפט, יפה שאני אומר לך תודה רבה, בוא, ואתה ממשיך. שאני מת עליך, אחי, יאללה, נשאר. ביי, דורון, תודה. אנחנו מדברים, ביי, ביי. שמע, בן, אני אומר לך. אתה איתי בן? כן, כן. אגדה. דורון, אם צריך למשוך עוד דקה, שתיים, מתישהו בתוכנית, כל מה שצריך להגיד לו, דורון, תודה רבה. הוא ממשיך איתך את העוד דקה, שתיים גם ככה. תן לנו קצת דברים מעניינים, בן. יאללה, אז בוא נתחיל מהמשחק של אתמול, וכותרת מביתר, חוגג מתוסכל. בשביל מה להמשיך ולהשקיע? בעלים של ביתר למקורביו, לא חסר במועדון הזה כלום, ואנחנו 4 נקודות מהקו. אגב, זה לא פעם ראשונה שאני שומע אותו מדבר ככה אחרי משחק. די, צריך סבלנות. מה הוא ציפה? לבוא לשים 20-30 מיליון ותרוץ לאליפות? כנראה, כנראה.
אני רוצה להגיד לו... בלי סבלנות הוא לא ישרוד. בלי חלוץ הוא לא ייתן גולים. לא, אבל בכללי, בעלים של קבוצת כדורגל שמגיע, חייב סבלנות, ואני לא יודע עד כמה תהיה לו סבלנות, אם כל אחרי כל משחק הוא מתבחן בצורה הזאת. אני לא אוהב את זה. מסכים איתך גם, מקווה בשביל ביתר שתהיה לו את הסבלנות. טוב, על ראש שמחתנו שלומי אזולאי. אז עוד כותרת, שלומי אזולאי ועדן בן בסט מועמדים להפועל תל אביב, גם שובל גוזלן. אוקיי. עוד כותרת, זה כותרת מעניינת. דיה סבא יוצא לחתום בסין, יצטרף לגואנג'ו ארף, הקבוצה של ערן זהבי. אומרים שערן זהבי הוא, סליחה, דיה סבא עשוי להחליף את ערן זהבי. מעניין מה התחנה הבאה של ערן. אוקיי. סין, אירופה. מעניין, לא, לא. זה בסין, לא, יניב? סין, אני מאמין בסין. גם אני חושב. שיה פיינגנבום החליט לא יצטרף להפועל תל אביב. אוקיי. וכותרת אחרונה, ומעניינת, מטוס נעלם. דיווח, הרכש של קרדיף היה על המטוס. הקבוצה מהפרמר ליג שברה את צי העברות לפני 3 ימים על אמיליאנו סאלה, שעלה על מטוס פרטי מנאנט לווילס, ועל פי דיווחים התרסק בדרך לתוך הים, חיפושים נערכים כל העת. מה אתה אומר? קטע... עוד פעם מטוסים והתרסקויות. הזוי. הרכש הלך. אני גם ככה מפחד מטיסות. שבר צי העברות. חברים, פרסומות ואנחנו חוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. שלום, כאן אמילי מתיוסי. דוח העוני האחרון חושף החמרה במצב הקשישים בישראל. עשרות אלפי קשישים נאלצים לבחור בין אוכל, תרופות וחימום. החורף הזה, אנחנו כאן בשבילם. אם יש לכם תנור, סמיכה, ביגוד חם או כל דבר שיכול לעזור, הביאו אותם לעמותת יד עזר לחבר, ברחוב בן יהודה 17 חיפה. לפרטים נוספים חייגו, כוכבית 8602, וביחד נעשה להם חורף חם. המבורגר אפשר למצוא גם במפגש הורים בגן, ליד המפרום שוקולד. ארטבורגר אפשר למצוא רק במוזס. אולי מוזס. ברור שמחסני השוק. לבבות עוף 500 גרם כפור ב4.90 שקלים לקילוגרם. שועית עדינה סנפרוסט כפור 1+1 מתנה. בקנייה מעל 100 שקלים, מוגבל בכמות. תן לו בבטיחות. הלו 2019, טוסון החדש, סנטה פה החדשה ו-i20 החדשה, מגוון הטבות השקל, כל דגמי יונדאי החדשים, כוכבית 8241, כפוף לתקנון. אולימפיה טאוורס, מגדלי הספורט של קריית ים בשכונת גלי ים החדשה. ועכשיו, במחירי השקה מיוחדים, מקבוצת כפיר נדלן וקבוצת שובה, כוכבית 9688. דלתות בבית, בטוח לבריח. עובדי מטעם, אתם מוכנים? בורגר סלון מגיע לאצטדיון סמי עופר בקרוב. שלום, כאן עמוס תמם, והיום אני חוגג 29. לא שנים, שקלים. רק 29 שקלים לחודש למשך שנה. לתוכנית עם 100 ג'יגה בצירוף 3 מנויים ויותר. גם אתם רוצים לחגוג 29? הצטרפו עכשיו באתר או חייגו כוכבית 0053. כפוף לתנאי המבצע. הוט מובייל. יינות ביטן. פותחים שנה ביינות ביטן עם מבצעים שעשו לפספס. חזה אוף שלם טרי ארוז, 2 קילוגרמים ב-35 שקלים. וגם סטייק פרגית טרי, 2 קילוגרמים רק ב-50 שקלים. בקנייה מעל 75 שקלים. יינות ביטן, רק מה שטוב בשוק. מתוך מאות הסיפורים המרגשים ששלחתם לתחרות הנהג שלנו, רק נהג אחד ראוי לכתר. חפשו הנהג שלנו בפייסבוק, הצביעו לנהג שיצא מלך, ותוכלו לזכות בחופשה זוגית. טוב שההגה בידיים של אגד. כפוף לתקנון. הפי סייל בסופר פארם. אחד ועוד אחד מתנה על מאות מוצרים שבמבצע. הפי סייל, עכשיו בסניפים ובסופר פארם אונליין. כפוף לתנאי המבצע. פותחים שנה ביינות ביטן עם מבצעים שאסור לכם לפספס. פרטים בסניפים. עכשיו, במשביר לצרכן, מבצעי סוף עונה במחלקות האופנה. אופנת נשים, גברים וילדים שבמבצע ב-50-70% הנחה לכולם. מותגים חול. המחיר, משביר. כפוף לתנאי המבצע. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן.
חזרנו חברים, אנחנו ממשיכים כמובן לעסוק במשחק הערב של מכבי חיפה בדוחה מול סכנין. אני רוצה להגיד צהריים טובים למשה פרימו, ערוץ הספורט. אהלן משה. אהלן יניב, מה שלומך? מצוין, אתה יודע, אנחנו פה בקלחת החיפאית שלנו, אני עוסק לרוב במכבי חיפה ובהפועל חיפה, ולא מעט פעמים שמעתי וקראתי את הדעות שלך לגבי שני הקבוצות. חשוב לי קצת לשמוע ממך איך אתה רואה את העונה הזו של מכבי חיפה לפני שנעבור למשחק של היום. תשמע, אני אגיד לך את האמת, יש לנו מועדונים גדולים בישראל. תמיד אני אומר שבראש הרשימה זה מכבי תל אביב ומכבי חיפה ביפר. גם ביתר ירושלים והפועל תל אביב מועדונים גדולים, אבל הרבה דברים במהלך השנה, אתה רואה שיש שם דברים שכונתיים שבחיים לא יכולים לקרות אצל יעקב שחר. וזו האכזבה הכי גדולה שלי בכדורגל הישראלי, מכבי חיפה. כי אתה יודע, שנה אחת, שנתיים, אתה אומר, וואלה, לא הסתדר. כמה אנחנו סופרים? שנה תשיעית ברציפות. שנה שמינית, כן. שמינית או תשיעית. עכשיו אנשים אומרים, ובאמת הקהל של מכבי חיפה הוא פשוט מטריף אותי. אדיר. כן, משחקים. עכשיו מה אני אומר? אני אומר, בסדר גמור, יש קהל, יש 17 אלף מינויים, משחקים, אם מכבי חיפה תעלה היום בגביע, נראה שני משחקי רבע גמר מטורפים ממכבי תל אביב, אין לי ספק שסמי עופר יהיה מלא במשחק הראשון ב-30 אלף. ואז מה אני שומע? אני שומע גם את החברים של הבן שלי, שכולם אוהדים של מכבי חיפה, נוסעים פה, אנחנו גרים ליד קריית אונו, נוסעים כל משחק, בית חוץ, ילדים. אומרים, אם אנחנו נהיה מקום שני ונזכה שמע, יניב, אם מכבי חיפה לא נותנת פייט למכבי תל אביב כל שנה, אנחנו צריכים להגיד כל שנה זה כישלון. אני אומר לך, זה מועדונים ענקיים, לא חסר תקציב. אני חושב שמי שמכיר את המועדון מקרוב, מודע בדיוק למה שאתה אומר, וגם ינקלה והראשים, וכל הקודקודים שם סביבו, מודעים לעניין הזה. אני רוצה לצרף לשיחה גם את אבא סואן, שחקן עבר, אבא, מה העניינים? בסדר גמור, מה העניינים לאתה וכל המאזינים שלך. שמע, אבס, אתה יודע, משה פרימו איתנו פה על הקו, אנחנו מדברים על מכבי חיפה, ומשה רואה את התמונה יותר גדולה, והוא צודק בכל מה שהוא אומר. אבל הערב מכבי חיפה מגיעה לדוחה, ובאיזשהו מקום דיברנו פה על השנים הפחות טובות של מכבי חיפה. ואני מסתכל על סכנין, סכנין מבחינתי זה אבס סואן, זה דמויות כמוך. גם סכנין מתפרקת. נכון, אנחנו רואים אותם לא משחקת טוב, וזה מה שמדאיג, לא שהיא מתפרקת בגלל ש... אין לה שחקנים, אם לא משחקת טוב, היא לא באה למשחקים בכדי לנצח, היא לא נלחמת, לא הולכת עם הדרך של הקבוצה שמשחקי בית, זה מבצר, זה דוחה, זה מקום קשה לכולם, בו באים מטיילים ויוצאים. אם אנחנו לא נעשה שינויים, ונעשה שינויים איך שהבנתי שיש מאמן חדש עכשיו. אתה יודע מה אני מרגיש, אבס? אולי גם משה יעזור לי בעניין הזה, זה הרבה מעבר לדמות המאמן בסכנין בסופו של דבר. כאילו משהו ברוח של המקום הזה, בנשמה של המקום הזה, אני מרגיש שמאה שמאזן גנאי למשל עזב, ואבוינוס, ואני לא רוצה חלילה לפגוע או להליב, משהו השתנה פה. סכנין, לא, במקום ללכת ולהפוך להיות יותר קשה, יותר ביתית, וואלה, כמו שאמרת, באים, הולכים נקודות, הולכים. אבל בוא נזכור משהו חשוב מאוד, שאנחנו בשנים האחרונות אנחנו בלי אוף עליון הרבה שנים, אז יש שינוי משמעותי לטובה, אבל בשנה הזאת קרו הרבה מאוד טעויות בבניית הקבוצה, והנהלת מודה בזה, וכולם מודים. ועוד דבר חשוב מאוד לקבוצה, זה הקהל. הקהל לא מגיע למשחקים. מה קרה? היה לא מעין יותר. יש קרע מסוים בין הקהל לבין ההנהלה. בכל מצב אני ביקשתי, ואני אומר, אם הקהל לא יחזור, תהיה לנו בעיה רצינית השנה להישאר בליגה. הקהל חייב לחזור לדוחה, במיוחד בדוחה משחקי בית, לדחוף את הקבוצה, להטריף את השחקנים, ולדאוג שבאמת הקבוצה תראה טוב במשחקים. להיות בגב של הקבוצה. משה, אני רוצה להסתכל לך קצת על התמונה יותר גדולה. כשאנחנו רואים את הכדורגל הישראלי, יש לנו כבר אלופה במחזור העשירי, התחתית קצת לוהטת, אבל משהו בכדורגל הישראלי, משה, קרה. משהו בכדורגל שלנו הולך אחורה. כל שנה, משה, אנחנו הולכים אחורה. תשמע, אני לא רוצה לדבר הרבה. תראה, על כדורגל אני יכול כל פעם לעשות הרצאה של שעתיים, אבל לך אני אתן תשובה קצרה. אנחנו בתקופה של דור ממש לא טוב. אין לנו שחקנים בליגת העל ברמה גבוהה. אתמול הייתה לנו שיחה עם אייל ברקוביץ', אני אומר לך, הוא דיבר למשל על מכבי חיפה, דבר על קבוצה לא טובה. אני מדבר על כל הקבוצה. אין לנו היום דור של שחקנים טוב. תשמע, אני לוקח את אבא סואן, בגלל שאבא איתנו על הקו. סכנין זכתה בגביע איתו. סכנין הייתה איתו בקפיא הוופה, שיחקה בניוקאסל בחוץ, נתנה שם פייט. אני מדבר איתך רגע על סכנין. אתה יודע איזה שחקנים היו סכנין? היו בהתקפה אסולין, רפי כהן ולימה.
עכשיו, סכנין, עכשיו תהפוך את, את העולם פעמיים, לא תביא שלישיית חלוצים כזאת. עכשיו לגבי סכנין, באופן טבעי אני מדבר איתך, כי הבא כן. איתנו ומכבי חיפה משחקת שם, גם הקבוצה לא טובה, גם הקהל הוא קהל של הצלחות, הוא לא מקבל הפסדים כמו במקומות אחרים, גם במקומות אחרים לא מקבלים, אצלהם זה מאוד מאוד בולט, כי הם יכולים לשחק במשחק ליגה עם 200. לא, הם פשוט לא מגיעים, אתה יודע, הם לא מגיעים. לא מגיעים, אבל הדבר הכי חשוב, אני אמרתי לאביונס, תשמע, אין לי בכלל ספק שאתה רוצה את הצלחת הקבוצה. באמת, גם עולה לו כסף מכיסו, הוא בטוח רוצה לעשות. נכון. אבל הוא לא מספיק ערני למה שקורה בכדורגל. יכול להיות הוא צריך שעליו שביאבי שם מישהו. עכשיו, לא בגלל שהבאס איתנו על הקו. אני לא אומר עכשיו תביא דקן באו מגרמניה שיהיה המנהל המשפטי. קח את הבאס שיהיה שם. קח את הבאס וואלן, הוא יגיד לך, הוא יתאמן אצל אברהם גרנט. הוא לקח שלושה דברים מאברהם גרנט. תביא משהו מהבאס וואלן. הבאס, למה לא קורה דבר כזה? אתה יודע, משה צודק במה שהוא אומר. למה? אין לך קשר, זה לא הולך לצאת דברים כאלה לפועל. אני הייתי פעיל מאוד, בוא נגיד, מאז שסיימתי שם במחלקת הנוער, והייתי עוד שנה עם אבו יוניס וזה, אבל אמרתי, זהו, אני משם אני לא יכול להתקדם. אם אני נשאר ככה, אז אני לא יכול להתקדם, כי באמת לא חשבו בצורה מסוימת שאני אהיה איך שדומיננטי יותר בקביעת המבחינה המקצועית. אז ניסיתי, אני מתחיל את הדרך שלי מבחוץ, ואני יום אחד אני אחזור לסכנין. אני מבטיח את זה. אין לי ספק. אבאס, בוא אני אגיד לך משהו, סליחה, אני בוא אני אגיד לך משהו, אבאס. ברגע שדמות כמוך מקבלת תפקיד מקצועי במועדון, בקבוצה הבוגרת, אתה פשוט פוגע, במרכאות פוגע, באבו יונס ודוחי. אין מה לעשות, זה עניין של אגו הכדורגל שלנו. זה לא אני זז הצידה לטובת מישהו שישפר לי את הבית, ואני עושה את הכל שהוא ישפר לי. אצלך, אם אתה מגיע, ואתה תגיד למאמן, שמע, היום אנחנו שחקים ככה, היום אנחנו עושים ככה, מביאים את זה, מביאים, הוצאת מתוכן את אבו יונס, וזה פגיעה במעמדו, והוא לא ייתן לך לעשות את זה. זה בעיית אגו אצלכם. אני לא יודע כמה זה אגו, למרות שתשמע, יש התייעצויות, הרבה התייעצויות היו בעבר. תשמע, משה, אתה כל כך צודק, יאללה. אבל תשמע, אני אומר לך שאם אנחנו נחלק סמכויות בכדורגל שלנו, ניתן באמת שיהיה מנהל טכני, שיהיה מנהל מקצועי, שיהיה לא יודע, שיהיה, כל אחד ייקח את עצמו, הנהלת תעשה 1, 2, 3, כל אחד יקבל את התפקיד כמו שצריך שלו ויעשה אותו, אז אנחנו נראה יותר טוב. אבל אמרת, יש לנו דור מאוד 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 לא טוב וחלש. מאוד. ואנחנו רואים את זה בכדורגל. אני אומר לך ולאבאס, אני הזכרתי אתכם לפני הרבה שנים עוד בנבחרת ישראל, בסכנין ומכבי חיפה, שהיום, אני לא רוצה להגיד את האחוזים גבוהים, אבל 50% מהשחקנים שאנחנו רואים אותם כל שבוע בליגת העל, לפני 15-20 שנה לא יכולים לקבל מנהיגה. תראה, משה, אז אני אגיד לך משהו. הזמנים השתנו, אין ספק. זה אין ברקוביץ', אין ראובן עטר, אין אבינים, ניר אוחנה, סבבה, עבר. אני היום חייב להסתכל לכם רגע על מכבי חיפה. אתה יודע, משה, אני מת על החבר'ה הצעירים. אני חושב שמכבי חיפה בשביל להחזיר עטרה לראשנה, חייבת בסיס מבית. חייבת בסיס, אתה יודע, כמו שאנחנו ראינו, 7-8, לא משנה איזה זר או איזה כוכב כדורגל היה בא, היה מתאים את עצמנו, את עצמו אלינו, למועדון, לבסיס הקיים. ומכבי חיפה, עם השנים, איבדה את זה, מכל מיני סיבות, לא מכנס לזה עכשיו. דווקא עכשיו, משה, ולא במתכוון, די בפוקס, קרא למכבי חיפה שהגיע מרקו, והוא עושה את הדברים האלה, ואתה רואה חבר'ה צעירים. אבל צר לי... רק שנייה, שנייה, משה. אפשר לחלוק על זה אם זה מוכשרים יותר, מוכשרים פחות, אבל באיזשהו מקום, לפחות אני, תקן אותי אם אני טועה בהרגשה שלי, קיבלתי סוג של תקווה שבאמת אולי אפשר לבנות פה בסיס עם החבר'ה האלה. קודם כל, אפשר לבנות בסיס, ומרקו בלבול הלך, מרקו בלבול הלך עליהם, אבל צר לי לאכזב אותך, ואני יודע שיש הרבה אוהדים של מכבי חיפה ששומעים אותנו, ואף אחד בעולם לא יגיד לי שאני לא אוהב את חבשי, נטע לוי. קודם כל, זכותך להגיד מה שאתה רוצה, הכל מתקבל, וזה בסדר גמור. אוהב אותם מאוד. הם לא יעשו אליפות למכבי חיפה. צר לי, צר לי. לידם צריך תותחים, לידם צריך קנטן, בניון, פרליה ורוסו. זה מה אני אומר. החוכמה של המועדון, משה, לבוא ולהדביק לחבר'ה הצעירים האלו איזה 3 זרים או 4 זרים תותחים. איזה 2 ישראלים, ופה לבנות משהו חדש. לדעתי, זה אפשרי. אגב, אתה יודע מה אני מציע למכבי חיפה, יניב? כן. לא לחפש בחוץ לארץ, כי אתה יודע מה, בחול, אתה הולך לחול, אתה לא יודע מה אתה מקבל, שחקן יכול לתת לך 20 גולים באולנד. ברור, זה סימן שאלה תמיד. תמיד. תלכו על התותחים הכי גדולים בישראל. אין סרט כזה שהקשר מספר אחד בכדורגל הישראלי, שחק במכבי נתניה, ואני אוהד נתניה. אלי מוחמד, ועוד 10 במכבי חיפה. תלכו על המקומות האלה, על הטובים ביותר פה. תגיד. ינקלה שחר עם 4 זרים שכבר שיחקו מצוין בישראל,
יכול להצליח עם יתר... אני רוצה להתקדם איתך טיפה, אמרת מכבי נתניה, מה אתה אומר? יום ראשון מכבי חיפה מגיעה? משחק מעניין. אני אומר שנתניה לא תפסיד, אבל הוא משחק גדול עם הרבה קהל. חברים יקרים, יש לנו כל כך הרבה מאזינים על הקו, אנחנו חייבים להתקדם. משה פרימו, תודה רבה, היה תענוג. אבא סואן, תודה רבה לך. המשך יום נעים לכם, חברים. תודה רבה לכם. תודה. אתה יודע, אבירם, תחבר שנייה. אני חייב להגיד לך, כל פעם שאני מדבר עם אבא סואן, אני רוצה לי לא מעט פעמים, אני זוכר שהוא הגיע למכבי חיפה. אתה יודע איזה סוס הוא היה? אתה יודע, באימונים עכשיו, אתה יודע... הוא בא עם רזומה אבל של שנים בליגה. כן, אבל צריך, באימונים יש רספקט מסוים. אתה יודע, לא להיכנס, לשמור על רגליים. הבאס לא רואה בעיניים. אתה פשוט לא ראית, לא ראית דבר כזה. איזה... לא, הוא בא מהשכונה. ומאיפה אנחנו באנו, תגיד? איפה גדלנו? שכונה אחרת. בואו נעבור למאזינים שלנו. אלן דניאל, מה קורה? קטן, מה נשמע? וואלה, הכל טוב, מה איתך? וואלה, בסדר. קודם כל רציתי להגיד לך תודה על הכרטיסים שפינקת אותי לדרבי. למרות שצאתי מבואס. איך אני פינקתי אותך? תסביר לי. היה לחברה שלי יום הולדת. אוקיי, אוקיי. עכשיו אני נזכר, סבבה. כן, יופי. אז רציתי להגיד לך תודה על הצעדי. הייתי כל כך מבואס שאפילו לא רציתי לדבר על חיפה. הכל בסדר. תגיד לי איפה בן? לא רואים אותו, לא שומעים אותו. דניאל, כן, אני אדבר עם דניאל, אבל בן איתנו פה מאחורה, קצת עשינו קצת שינויים והכל, אבל רק שנייה. הייתי בטוח שהעלית אותו ליציע. לא, הוא חלק בלתי נפרד מאיתנו, הוא קצת עוזר לנו בהפקה מאחורה, הנה הוא נכנס רגע. אלן דניאל. געגעת לבן? אל תדאג, יש לנו פה מיקרופון, יש לנו פה... עשינו קצת שינויים. שינויים, פנימים חיצוניים נקרא לזה. כן, גם אנחנו עושים שינויים. הייתי בטוח ש... אתה יודע. לא, לא, בוא אל תסדר לנו את העניינים, דבר איתי, יאללה, עלית על השידור, אל תעשה לנו שינויים פה, כן. קטן, אני חייב לשאול אותך שאלה. דבר, כן. למה אין שום כתבה שלילית על אסף בן דור? כל כתבה של דורון בן דור, ליאב נחמני, כל הזמן, או אשמים ינקלה, או אשמים הקהל, או השחקנים, אין שום עסקור לאסף בן דור. מה אתה רוצה שהם יכתבו? שיש לו חלק בכישלון? ומה? מה אתה מחפש? אני רוצה להבין. מה, הוא חסין מביקורת? קודם כל לא. בסופו של דבר, עם כל הכבוד, הוא מנהל כרגע את מכבי חיפה. נכון שיאנקל ונכון, אבל בפועל, ביום-יום, בשוטף זהו. שום ביקורת שלילית לא הייתה עליו. קודם כל, אני יכול להגיד לך, אני לא יודע מה האינטרס שלהם לכתוב מה שהם חושבים, כל אחד והאינטרס שלו. אני אומר את דעתי, אני כל הזמן אומר את דעתי על אסף בן דור, אני חושב שהוא עושה עבודה לא טובה במכבי חיפה, אני כל הזמן אומר את זה. אני מכבד את האיש כבן אדם, מבחינה מקצועית לדעתי, הוא נכשל במכבי חיפה, זאת דעתי. אני לא מתבייש להגיד את זה, כי אני באמת, אני לא עובד אצל אף אחד ולא חייב שום דבר, אני עובד אצל דני פה ברדיו חיפה, ומתוקף תפקידי להגיד את מה שאני חושב. מה שדורון וליאב נחמני כותבים זה שלהם וזכותם, כל אחד והדרך שלו. אני מביע פה את דעתי, זו הדעה שלי. אין מה לעשות. יהיה אחרת, אני הראשון שיגיד אחרת, דרך אגב. אתה יכול לשאול אותם את השאלה הזאת, שאוהדים שואלים, אוהד שואל. שמה, למה? שלמה אין שום עסקור על אסף בן דוב בכתבות שלהם. אגב, כשירדן שוע חתם, זה ינקלה ואסף בן דוב, ועמלו, אבל בינינו, כולם יודעים שזה רק ינקלה. ובן דוב קיבל את הקרדיט לא פחות מיינקלה, משהו שלא הגיוני, אבל כשמה שקורה שלילי, אז שום כתבה זה הנהלה. הנהלה, הנהלה, הנהלה. די כבר עם הבולשיט הזה. אתה בחור חד. אני לא יכול עם זה, אני קשה לי. קטן, באמת שקשה לי. תראה, אני יכול להגיד לך שכל אחד מאותם כתבים משתדל לעשות את עבודתו בצורה הכי נאמנה שרק יכולה להיות, אבל אתה יודע, מעבר ללא מעט דברים... אני כבר הבנתי ש... אני לא שופט אף אחד ולא אומר לאף אחד איך להתנהל. כל אחד בדרכו, הם חברים שלי, אני אוהב אותם, אני מכבד אותם. אני, כמו שאני לא אוהב שאומרים לי מה להגיד, אני לא אגיד להם מה להגיד. אני מביע פה את דעתי... לא, ברור, אבל למה מזכירים אותך? לא יודע, אני אומר פה את דעתי בצורה מאוד ברורה ונחרצת. אני חושב שאסף לא עושה עבודה טובה, והלוואי והוא יעשה, ואני הראשון שיבוא ויגיד לו שפו אם הוא יעשה. דניאל, הערב, מה יהיה? מה אתה אומר? וואלה, תשמע, חלמתי שאנחנו מפסידים, אני מקווה שזה לא מה שיקרה. ימי הולדת החוגג הפוך, חלומות שלך רעים, תאמין לי, טוב, יאללה. דניאל, תודה רבה לך. יאללה, יקירי, תודה. ביי גבר, ביי. נעבור לאמי, מה קורה, אמי? מה קורה, יניב? בסדר, גמור, מה שלומך? מוזר לדבר איתך. למה, גבר? לא יודע, סמל, קפטן. תרגיש חופשי, אחי, כולנו אותו דבר, אני איתך, דבר. וואלה, אני לא כל כך מבסוט ממקסים. למה? לא יודע, עושים ממנו הרבה רעש, תקשורתי, הוא לא שחקן ששונה מאופיר מזרחי, משלומי אזולאי, לא רואה אותו משדרג את חיפה. לא יודע, אמי, אני אגיד לך את האמת, אני מאוד מחזיק ממקסים, אני חושב שהוא שחקן שכן יכול לשדרג אותנו, מבחינה מקצועית.
אני לא מכיר אותו באופן אישי, אני יכול להגיד לך שדיברתי עם יוסי דור לא מעט פעמים עליו, וגם יוסי אמר לי רק דברים חמים וטובים. אני מחזיק מהשחקן הזה, אני יכול, אני, בוויז'ן שלי, במחשבה שלי לעתיד, אני רואה את מכבי חיפה בונה את עצמה כקבוצה צעירה, עם 6-7 שחקנים צעירים, ואני כן רואה אותו כשחקן צעיר לשנים הבאות. אני לא מצפה ממקסים להגיע בשבוע הבא למכבי חיפה, ולהצעיד אותנו ולשים אותנו על הגב שלו. אני לא רואה את זה קורה. אני חושב שהוא יכול להיות חלק מקבוצה חדשה, בריאה וטובה, שכן יכולה להביא את מכבי חיפה לשנים הבאות. אותו דבר אני גם יכול להגיד לך על ירדן שואה, שאני מאוד מחזיק מהילד הזה, אבל אני לא מצפה ממנו מחר או היום כבר שום שרק, ובעזרת השם, שיבוא וידרוס את הליגה ויקח את מכבי חיפה לבד. לא, צריך להבין, יש פה חבר'ה צעירים, שאני לא יכול להגיד בתחילת הדרך שלהם, אבל להיות שחקנים מובילים במכבי חיפה, זה לא קל, זה לא פשוט. הם חייבים להיות חלק מקבוצה טובה ובריאה, ועמי, אני חושב שהוא יכול לעשות את זה. כן, אבל ירדן שואה הוא איכשהו שחקן עם קבלות, הוא יש לו 9 שערים, הוא מלך הטבלת של הליגה. כן, אבל גם לגבי ירדן שואה, אני אומר לך, צריך לתת לו את הזמן שלו. נכון שהוא הבקיע 9 שערים, נכון שהוא סופר סופר מוכשר, אבל לאט לאט, חבר'ה צעירים זה לאט לאט. ומקסים, אני שם אותו במשוואה הזו ששחקן שיכול להיות שחקן מוביל במכבי חיפה בעתיד. אני מאמין בזה, אני גם רוצה שהוא יהיה כזה, כי אני חושב שמכבי חיפה צריכה את הבסיס הזה של החבר'ה הצעירים. תגיד, וגם אם הוא יבוא, אבל הוא צריך מישהו בצד שיעזור לו, לא יכול לקרוא צעירים. תראה, אני חושב, אני חושב שבסופו של דבר מכבי חיפה מודעת לעניין הזה שיש חבר'ה צעירים, גם צריך סביבם כמה שחקנים בולטים שימשכו אותם, אני, מרקו יודע את זה, אני מקווה שיצליחו להביא את החבר'ה הנכונים. תגיד, אתה נוסע לדוחה היום? אני איפה, איך אני אגיע לדוחה? מה אתה אומר, מה יהיה היום? וואלה, בעזרת השם צריך 1-0. יאללה, עמי, מהפה שלך לאלוהים. תודה רבה, עמי. תודה, קטן. תודה, תודה. אנחנו עוברים למוחמד, מה קורה? מוחמד, רגע, מנסים להעלות אותו. מוחמד, אתה איתי? לא, מוחמד לא איתי. הוא התנתק, ירד. אני איתך. מה קורה, מוחמד? אני איתך, בסדר. מה שלומך? מה שלומך, יניב? בסדר, גמור, תודה. הכל בסדר? הכל מעולה. איך אתה? תאמת שאני אוהד הקבוצה מגיל מאוד צעיר, אבל אני רוצה להבין משהו. כן. מה יש לבלבול לבין עווד? למה הוא מוציא אותו ולא משחק וכל הבלבול הזה? תראה, אני מאוד מחזיק ממוחמד עווד. אני אף פעם לא הסתרתי את זה, גם בימים שהיו עליו לא מעט ביקורות, וגם כשהוא לא שיחק, הייתי מאלה שתמיד קפץ ואמר שמוחמד עווד חייב להיות בפנים, אבל כנראה שיש דברים שמרקו פחות אוהב. אתה יודע, כל מאמן, יש דברים שהוא אוהב יותר ויש דברים שהוא אוהב פחות. מרקו פחות אוהב אולי את העניין הזה. את המשחק הגנה הפחות טוב של מוחמד עווד, אולי הוא אוהב את השפת גוף, אתה ראית במשחק האחרון שמוחמד עווד יצא, עשה חצי פרצוף. תהיה בטוח שמרקו בבול רוצה להצליח במכבי חיפה. שהוא רוצה לקחת מכבי חיפה למקום אחר, וכשאני רואה את מכבי חיפה מוחמד, אני רואה את מוחמד עווד, חלק בלתי נפרד מהשינוי ומההצלחה הזאת. אבל הוא שחקן הכי רץ. אתה היית בשחקן אמצע, אתה הקפטן שלנו, אתה רואה כל הזמן עווד יורד לאמצע לקבל כדור. למה אין שחקנים קשור שנותנים לו את הבאס החזק הזה, שהוא יהיה חלוץ תשע? אגב, אני מסכים איתך. גם במשחק האחרון מוחמד עווד בא הרבה פעמים אחורה וקיבל את הכדורים עם הגב לשער, והוא עשה טעות במיקום שלו במגרש, הוא עשה לא נכון, הוא צריך להיות זה שמקבל את הכדורים לשטח לרגל האחד על אחד. אבל חסרים דברים. לא ביום אחד, מוחמד, לא ביום אחד, מרקו יצליח לתקן את הכל. חסך את השחקן הזה שעשה את ההבדל. אבל כולם יודעים, מגיל הנוער, נערים, מוחמד עווד, חלוץ 9. הוא לא שחקן כנף, הוא לא קשר שמאלי, הוא לא מתחת לחלוץ, הוא לא בונה משחק, הוא חלוץ רחבה מספר 9. נכון. נכון. אני חושב שזה מה שיקרה. אני לא יודע איך הם מסתכלים עליו. אני חושב שזה מה שיקרה. עוד שחקנים עליו, הוא השחקן הכי ראוי להיות ברחבה. תשמע, אני חושב שמוחמד עווד בסופו של דבר חובת ההוכחה היא עליו, וחלוץ, ושחקן שמגיע לבוגרים של מכבי חיפה צריך להוכיח את עצמו בשביל להוכיח שהוא המקום שלו במועדון הגדול הזה. ומוחמד עווד, לדעתי, יהיה חלק בלתי נפרד מהשנים הבאות של מכבי חיפה, אבל זה שלו. זה בידיים שלו, ובוא נראה איך הוא ייקח את זה. תגיד, אתה מגיע לדוחה? אני מקווה שהערב הזה ננצח, נעפיל שלב רבע הגמר, ושעווד יפקיע, וכולם שהמועדים יהיה אחלה ערב. תודה רבה לך, תודה גבי. אנחנו אוהבים אותך, ואני מקווה שנראה אותך אוהדים בתפקיד, בהנהלה, באמון, לא יודע מה, אבל כבר בשנה הבאה, כל דבר והזמן שלו. כי אתה המקום שלך שם. כל דבר והזמן שלו. מוחמד, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה, במשיכם. תודה, טוב. תודה. מה קורה, דרור? דרור, אתה איתנו? לא, הוא לא איתנו.
לא יודע מה קורה, אם אתה כותב, הם כותבים לי דרור על הקו, אני פונה לדרור, הוא לא על הקו, מוחמד לא על הקו, תגיד לי, אבירם, אולי אתה עושה לי בכוונה, ואתה רוצה לדבר איתי כאילו? אני לא, אני לא אחראי על הטלפונים. אז אתה כבר בורח מהאחריות, אתה יושב פה את השניים, אני הסרתי את האחריות שלי. אני אומר, מה קורה דרור, הוא לא על הקו, כתוב לי דרור, ואתה בורח מהאחריות. כי אני מסתכל, אני רואה שאין, אין לי אף אחד על הקו. תגיד, אתה נוסע לדוחה? אני לא, אני עובד, אבל... היית בטרנר אבל. הייתי בטרנר, והאמת שמשחקי גביע מבחינתי זה מעל הכל, זה מעל הליגה אפילו. אז איך אתה נוסע? אבל יש עבודה, מה לעשות? איי, כבר, אתה יודע, אני מכיר אוהדים, בורחים לאישה, בורחים לילדים, בורחים מהעבודה. סע לדוחה, אתה רוצה לדבר עם דולב? מדבר איתו, כן. אני מניע אותו ונוסע, אין לי בעיה. שמע, כל הכבוד. רגע, דרור איתנו או ש... אז תחקי אותו בבקשה, בן, כי אני כל רגע חושב שדור פה, תוריד לי את זה מהמחשב, אני כל רגע פונה אליו. תגיד לי רגע, אבירם, אתה רוצה שאני אדבר איתו? אתה רוצה ללכת לנסוע למשחק? כן, לא עזיק לי להשתחרר גם מוקדם היום. אני חושב שיש לנו משחק סופר קשה, אתה יודע, גם נטע בחוץ, גם מנג'ק בחוץ. מרקו צריך לאלתר, יהיה לא קל. אין איך לחבר את ההגנה עם ההתקפה. אופה, אתה גם צריך להיות מקצועי. אנחנו רואים כדורגל, אנחנו לא, אני לא מחשיב את עצמי כאיזה גאון, כן? רגע, תגיד לי, אתה מימים של ג' של פעם? מימים של ג', שער 11 על הגדר. בחיית אווירה. כן. זאת אומרת, אתה ראית ועברת הכל. עברנו הכל, שמענו הכל, ראינו הכל. איזה יופי. כן. בן, יש לנו אוהדים או שנצא לפרסומות, נחזור? אז איפה הם? לא, גם אין לנו מקבץ. אה, יוסי, אתה איתנו? ראים טובים, יניב קטן הגדול, מה אני? אני יוסי, מה שלומך? הכל בסדר? הכל מעולה. יוסי, ברוך השם. רציתי לדבר איתך, לא קשור למצב של הקבוצה עכשיו, ובכלל, סגל, שחקנים. רציתי לחזור איתך אחורה, לסימפוזיון שהיה פה ביולי-אוגוסט, כל העניין למה לא הבאנו את עידן ורד, ואת אייבינדר, ואיך שחררנו את מאור בוזגלו, אתה יודע, היה גם ברדיו, היה ברשתות החברתיות. זה רק מראה שמי שקיבל את ההחלטות שלא להנחית אותם פה, עשה רק בשכל. תראה איך הם נראים בביתר ירושלים. אוקיי, תגיד. על ההיסטור ולהקתו. ובאמת, אנשים, כאילו עוד שנייה קראו קדיש על מכבי חיפה, למה הם לא מגיעים? רגע, יוסי, אני חייב לשאול אותך שאלה. קודם כל, אתה יודע, בוא לא נהיה חכמים בדיעבד. הרי גם לא מעט שחקנים שהגיעו לפה, שכן הבאת בסופו של דבר גם התרסקו. הבאת מאמן התרסק, רק שנייה. הבאת מאמן התרסק, הבאת מנהל מקצועי, הוא ברח. אז ככה, אתה לא יכול לשבת פה היום ולהגיד, שמע, קטן, דיברתם על זה שעידן ורד לא הגיע וזה טעות, האחרים שבאו הצליחו. גם לא. אז אין גרנטי לגבי אף אחד שמגיע, אבל תסכים איתי שנייה, תסכים איתי או לא. רק שנייה, תסכים איתי או לא. אם יש לך שחקן כמו עידן ורד בשוק, ואתה יכול להביא אותו ואתה לא בא, אז יש פה אכזבה, אני התאכזבתי. אם עידן ורד היה עושה 12 גולים עד עכשיו בבית"ר ירושלים, לא היית אומר את הדברים האלה. אז שום דבר לא בטוח. שום דבר לא בטוח. נכון. זה בא לחדד את מה שאני בא להגיד, היותר מדי הלאום שיש ברשתות החברתיות, אמנם אתה לא נמצא, נכון, אתה לא נמצא, אתה לא מתקשר, אתה אין חפש. הלאום על מי? על מה? תסביר לי. הלאום על הקבוצה, על ההנהלה, על כולם, כל אחד שחושב שהוא טיפה מבין, ישר בא, רושם, למה לא עושים זה, למה לא מביאים את זה, כולם מיסטרי. יוסי, אתה יודע מה אני בחרתי? אתה יודע מה אני בחרתי? ויש לי תוכנית רדיו, ואני באדם שכולם מכירים, וכל מילה שלפעמים מקבלת משמעות. נשבע לך, אני בכלל לא נכנס לזה. אתה לא. אתה ספציפית כאדם לא, אבל יש עוד הרבה אנשים שכן, והבעיה היותר גדולה היא, כן. יש כאלה שהם חסרי דעה ועמוד שדרה, שהם באים וקוראים את זה, והם באים למגרש וצועקים ומדברים שטויות ומורידים ביטחון לשחקנים, על מה, על איזה אחד שהחליט שקם בבוקר והוא רוצה להנחית לפה את קיסטיאנו רונלדו, אז הוא בא בטענות ליעקב שחר שהוא קמצא. שם אני נותן דוגמה. שמע יוסי, אבל בעולם של היום, אתה יודע, אני אשתף אותך, אני דיברתי אתמול עם אשתי על העניין הזה, אני כל יום שהילדים שלי נרדמים, בודק להם את הפלאפונים. פתחתי לילדים שלי אינסטגרם אחרי שמטל, והילדים שלי פיצצו לי את הראש לפתוח. כל המדיה הזאת, כל מה שקורה, אני יכול להגיד לך, אני לא יכול לסבול את זה. כל מה שקורה, יפה, אבל אנשים חיים את זה, זה העולם של היום. אבל זה העולם, אתה יכול לשנות את העולם, יוסי. זו הסתה, מה שהם עושים, יוסי, אבל אתה יודע, יש לי חברים, אני לא אגיד את שמה, מאוד מפורסמים פה במדינה הזאת. אתה יודע איזה טוקבקיסטים, מה הם כותבים להם? יש לי חברה טובה, אחת המפורסמות פה, לא אגיד השם שלה בכלל. אתה יודע איזה דברים כותבים עליה? אני מדבר איתה, היא בוחן, מה בכלל קורה את השטויות האלה? זה אנשים, אתה יודע איך אני קורא להם? זה אנשים פח, אנשים פחדנים. אתה יודע למה הם לא שווים מבחינתי? אנשים שיושבים מאחורי מקלדת, בלילה במחשב, עם שם של מישהו אחר. אגב, אני אגיד לך משהו, גם על התוכנית שלי יש את זה. כל מיני אנשים שאני בכלל לא יודע מי הם. ואני לא קורא את זה, כי אני לא נכנס לזה, אבל מספרים לי, אחי. כל הטוקבקיסטים האלה, הם מלכלכים בטוקבקיסטים, אבל באים לבקש תמונה. יוסי, מי אלה האנשים האלה בכלל?
מי הם? אני מעריך אנשים שיושבים ומדברים מול מצלמה, מול כל מקום אחר. אני לא אוהב תחכנים, אני לא אוהב אנשים שמדברים מאחורי הגב. אתה יודע, אני אתן לך דוגמה קטנה, אפילו פה ברדיו. יש בן אדם שכל בוקר אני פוגש אותו, אומר לי שלום כבר שנים הבן אדם, ואני מפרגן לו בכל מקום שאני הולך, ורק השבוע גיליתי שבכל מקום הוא משמיץ אותי. אז מה אתה עושה אח שלי? אנשים קטנים, שייכו את החיים שלהם, ימשיכו להיות קטנים. יוסי, שמע, אני חייב להמשיך דרור על הקו. משהו קטן, אחרון, רק להוריד את הלהבות. ברוך השם, אנחנו על דרך טובה, אנחנו קצת שמחים, השם מזורחת. יוסי, תגיד, זו פעם ראשונה שאתה עולה פה לשידור, נכון? איך? לא, זה לא פעם, זה פעם. עליתי לך לשידור, אמרתי לך שאתה עלית מהנוער, עם אחותה מספר 11, אם אתה זוכר. זוכר, יוסי, שמע, תמשיך להיות פה לשידור, מעניין לי לדבר איתך, ואני אשמח. תצליח, יניב. תודה, גם אתה, תודה. תודה. דרור, מה קורה? מה קורה? מה נשמע? הכל טוב. כן, קודם נפלה השיחה. אוקיי. יש לי אני משהו אחד שאני רואה בזמן האחרון, במיוחד מאז המחאה שרציתי לדבר עליו. אוקיי. המחאה אמרו, קוף שחר לא קונה ככה, קוף שחר... אתה יודע מה, אני לא מדבר על קוף שחר, אני מדבר על מכבי חיפה. מכבי חיפה לא קונה, מכבי חיפה לא מביא חיזוקים, מכבי חיפה לא. אוקיי. בשבועיים האחרונים יש גל שמרקו בלבול עולה עליו, זה להביא את שחקני העתיד, אם זה ירדן שואה, אם זה מקסים, אם זה, אני שומע שמועות, אני לא יודע כמה הם נכונות על דוד קלטינס מביתר ירושלים. קלטינס. כל מיני שחקנים ש... עוד כמה שנים הם יכולים להיות היניב קטן ולא רפאלוב הבאים. סליחה שאני כאילו מקרים, אבל הכל טוב, זה ההשוואות שלי. כן. עכשיו... זמן לא טוב וזה כל טוב, תסביר לי. ירדן שואה הביאו אותו ב-1.6 מיליון יורו, אנשים הרימו גבות. על דוד קלטינס אומרים 1.1 מיליון יורו, האם הוא שווה את זה? בסופו של דבר אנשים לא מתייחסים היום לשוק, כמו שהוא, אנשים רואים כאילו, חושבים שתגיע 1.1 מיליון יורו, יביאו שחקנים טובים יותר. עכשיו, השאלה שלי היא כזו, אם אותם מועדים, לא יודע, חושבים שהכל קורה כדרך קסם פתאום, כאילו שלא יודע מה, גם פרימו אמר לפני כמה זמן, שחקנים כך וכך וכך לא יביאו אליפות למכבי חיפה. שמע, כל אחד והדעה שלו. אתה חושב שלפני 10 ו-12 שנים, מישהו הסתכל על ליאור רפאלוב, דקל קינן ויניב קטן, ואמרו להם, איך יביאו אליפות למכבי חיפה? דור, תקשיב, הזמנים השתנו, הדור השתנה, שחקנים הם אחרים, הסכומים השתנו, הכל הוא אחרת. אני, פרימו יכול להגיד את דעתו, אבל אני מכבד את הדעות של כולם, כל אוהד והדעה שלו והראייה שלו. אני באמת מאמין שמכבי חיפה, ואני מדבר ספציפית על מכבי חיפה, כי אני מרגיש תמיד חלק ממכבי חיפה. בדרך שמרקו כרגע הולך עם החבר'ה הצעירים האלה, היו כאלה יגידו יותר מוכשרים, פחות מוכשרים. אני חושב שמכבי חיפה, בשביל להחזיר עטרה לאושנה, החבר'ה הצעירים האלה, ותביא את מקסים, ותביא את ירדן, אלה חבר'ה צעירים שאפשר וצריך להפיק מהם הרבה יותר. תחבר להם שניים, שלושה זרים טובים. תביא עוד ישראלי שניים, שהוא לידר, שהוא מניק, שהוא יכול לסחוב, אתה יכול לבנות פה קבוצה לשנים הבאות. עכשיו, אם זה בטוח או לא, וואלה, אף אחד לא יודע. אין גרנטי לשום דבר, אבל לפחות תנסה בדרך אחרת. תנסה בדרך אחרת לבנות את המועדון הזה, כי אני חושב שהבסיס בסופו של דבר הוא הדבר החשוב ביותר. מכבי חיפה צריכה בסיס חזק, והילדים האלה, עוד פעם אני אגיד, מוכשרים יותר, מוכשרים פחות, יגידו לי לפני כמה שנים חצי מהם בכלל לא מתלבשים. וזה בסדר, אבל זו דרך למקום אחר וחדש. זוהי דעתי. דרך להחזיר את הרע ליושנה. אני מאוד מקווה שזה יקרה. דרור, אני מודה לך. אנחנו חייבים לסיים. יאללה. אבירם, זהו, סיימנו? כן, סיימנו. טוב, בוא נאחל למכבי חיפה בהצלחה היום בדוחה. מקווה מאוד שיעברו שלב ועשו את זה כמו שצריך. חברים, תודה רבה לכולם. ניפגש מחר. ביי.